קרן ברל כצנלסון מהווה מוקד לפעילות רעיונית, לחשיבה, לעשייה חברתית וקהילתית. נמצא איתנו ערן חרמוני, מנהל המרכז הרעיוני קרן ברל כצנלסון. שלום ערן. שלום ענת. אז מהי חשיבות הכנס הזה מבחינתך? אני חושב שאנחנו מדברים היום עם דור העתיד, עם הנוער של מדינת ישראל, ואנחנו מדברים איתם על אחד הנושאים היותר חשובים, אם לא החשוב, והוא היכולת שלנו לחיות כאן במדינת ישראל כחברה שיודעת גם להתווכח, גם לא להסכים, אבל לכבד את הכללים ולחיות אחד עם השני. אנחנו 21 שנה אחרי רצח רבין, וזאת המהות שלנו כחברה יהודית ודמוקרטית, לדעת וגם מתוך מקום של מחלוקות, גם מתוך מקום שמאתגרים אחד את השני, גם מתוך מקום שלא מסכימים אחד עם השני, איך אנחנו בכל זאת יודעים לשים גבולות מובהקים וברורים לוויכוח, ומכבדים אחד את השני ואת ההחלטות הדמוקרטיות של ממשלה נבחרת. איך התרשמת מבני הנוער שהגיעו לכאן? אני יכול להגיד שזה נקודת הזכות והנקודה האופטימית שלנו, כשאנחנו מסתכלים היום מסביב על מה שקורה בחברה הישראלית, כשאנחנו מסתכלים על מה שהיה לפני 21 שנה, יש הרבה רגעים של דכדוך, צריך גם להגיד את זה ביושר. אנחנו רואים מחלוקות גדולות, אנחנו רואים ויכוחים, אנחנו רואים התלהמות, אנחנו רואים אלימות, אנחנו רואים הרבה מאוד ביטויים של שנאה, והדברים האלה דורשים תיקון. והדברים האלה יכולים לבוא לידי תיקון קודם כל מבני נוער ומדור צעיר. והחבר'ה שנמצאים במכינות הקדם צבאיות, גם את זה צריך להגיד. זה חבר'ה מובילים, זה חבר'ה ערכיים, זה חבר'ה שבאים לתת מעצמם. ולכן שמסתכלים על התמונה הכללית, שהיא לא תמיד תמונה שגורמת לנו לחיוך ונחת, אז אנחנו יכולים להתנחם לפחות שאנחנו רואים את בני הנוער האלה. מהו בעיניך הלקח הכי חשוב מהימים שקדמו לרצח רבין? הלקח הוא לא להישאר אדישים, ולדעת לקום כנגד הקיצוניים וכנגד המסיתים ולתת להם קונטרה. אחד הדברים הקשים יותר בתקופה של ההסתה שקדמה לרצח רבין, ואני זוכר את זה בתור נער, אני הייתי בזמנו נער בן 15 והשתתפתי בכל מיני פעילויות והפגנות שתמכו בזמנו בממשלת רבין. אני זוכר את אותם ביטויי שנאה והסתה שעמדו בצד שכנגד. הכתובת הייתה על הקיר, אז כן, הכתובת הייתה על הקיר, אבל לצערי הרוב הגדול של הציבור הישראלי שהסתייג מאותם ביטויי שנאה והסתה לא העלה אולי בכלל בדעתו שיכול להתרחש רצח של ראש ממשלה, ולכן הוא לא קם ונאבק ועמד כנגדם בצורה בוטה אולי, ממש לדעת לתת קונטרה לאותם מסיתים. ואם יש לקח אחד, 21 שנה לאחר רצח רבין, שאנחנו צריכים באמת לקחת אותו לתשומת לב, זה הלקח שלא להתעורר מאוחר מדי, להקדים תרופה למכה, לא לתת לקיצוניים להרים את הראש. בפרספקטיבה של 21 שנים, בני הנוער שנמצאים כאן לא נולדו בימי הרצח. הנושא מדבר אליהם, מרתק אותם? הנושא מדבר אליהם בהחלט, כי אנחנו עדים גם היום לתופעות שמצאו ביטוי בימים שקדמו לרצח רבין ולשאלות שהתעוררו בעקבות רצח רבין. אנחנו רואים היום את שיח השנאה ברשתות החברתיות. אני אתן לכם דוגמה, אנחנו בקרן ברל כצנלסון מקיימים את דוח השנאה. זה דוח שמנטר את שיח השנאה ברשתות החברתיות. ובדקנו רק לפני שבוע, לקראת יום השנה לרצח רבין, את שיח השנאה כלפי מוסדות וסמלים לאומיים. ואנחנו רואים מגמה מאוד מדאיגה. לדוגמה, ראינו שבשנה האחרונה ההסתה והשנאה כלפי הרמטכ"ל שלנו, של עם ישראל, השנאה וההסתה כלפיו עלו פי 5 ולמעלה מזה. ההסתה כלפי צה"ל פי 3, כלפי שופטים פי 2.5. כשאנחנו רואים הסתה ושנאה כלפי צה"ל, כלפי שופטים, כלפי נשיא המדינה שעלתה ב-170%, אנחנו רואים תופעות מאוד מדאיגות, וזה בהחלט מתקשר לכל מה שנוגע לרצח רבין ולדמוקרטיה הישראלית, ולכן אני חושב שזה מדבר לבני הנוער היום, גם במובן הזה שהם חיים את זה היום, והם רואים את ביטויי השנאה שמתרחשים היום ברשתות החברתיות בעוצמה, אולי אפילו יותר גבוהה, וגם במובן הזה שרצח ראש ממשלה, אי אפשר להתעלם מזה. זה אירוע מכונן, זה אירוע דרמטי, זה אירוע היסטורי שהדורות שחיים היום ועוד דורות שיחיו גם בעתיד, אין לי ספק שזה אירוע שהם יתייחסו אליו. שאלה מורכבת מעט, איך אתה רואה את איחוי השסעים בחברה הישראלית היום? לצערי הוא לא קורה בצורה מספקת, ואם אני מסתכל על זה בפרספקטיבה של 21 שנה, אז הייתי מאוד רוצה לצייר היום צבעים ורודים, ולהסתכל בחיוך ובאופטימיות, ולהגיד שהכל קורה כמו שצריך, אבל ממש ההפך.
גם לפני 21 שנה אנחנו היינו עדים לשיח מאוד אלים, וגם היום אנחנו רואים הסתה ושנאה כלפי מי שלא חושב כמוך, כלפי הרמטכ"ל, כלפי הצבא, כלפי מי ששונה, כלפי ערבים, כלפי שמאלנים, כלפי חרדים. אנחנו רואים שגם היום יש הסתה ושנאה שמתרחשת בעוצמות מאוד מאוד גדולות. ולכן צר לי שאני לא אופטימי. אם אנחנו מסתכלים ורוצים לשאול את עצמנו, 21 שנה אחרי רצח רבין, האם החברה הישראלית למדה את הלקח? האם המדינה למדה את הלקח? לצערי התשובה לא. ואנחנו רואים שגם היום יש קולות מאוד קשים, והציבור, שאין לי ספק שברובו מתקומם נגד אותם קולות, לא יודע לקום ולעמוד כנגד הקיצוניים, ולא לאפשר להם לקדם את השיח הזה. ראינו גם רק לפני כמה ימים איזשהו סרטון שרואים מפגין שצועק על אמנון אברמוביץ', כתב ערוץ 2, שנפצע במלחמת יום כיפור, נשרף בטנק בזמן שהוא נלחם למען הגנת מדינת ישראל, ורואים את אותו אחד צועק לאמנון אברמוביץ', חבל שלא נשרפת למוות. אלה ביטויים שאני מצטער מאוד להגיד את זה. הלוואי שהייתי יכול להגיד שזה משהו שהוא חריג בנוף, שאנחנו צריכים להיות מופתעים, ואיך בן אדם כזה מדבר ככה. אנחנו נתקלים בביטויים כאלה בעוצמות מאוד גבוהות, בתדירות מאוד גבוהה. אני בטוח שהרבה אנשים מסתייגים מזה. אנחנו פשוט לא צריכים לאפשר לאנשים האלה, לביטויים האלה, לתפוס מקום של כבוד. ובני הנוער שהגיעו לכאן יכולים להיות השגרירים של העניין הזה? הם ההזדמנות שלנו לבצע תיקון. אם 21 שנה אחרי רצח רבין, אני יכול להגיד בסוג של דאגה ועוגמת נפש שלא למדנו כחברה את הלקח, בסוף מישהו צריך לבוא ולהוביל את השינוי. הציונות לכל אורך הדרך, לכל אורך ההיסטוריה שלה. מי שהיו הכוח המניע של הציונות זה הדור הצעיר ובני הנוער. ואני מאוד מקווה ואני גם מאמין שהדור הצעיר ובני הנוער של מדינת ישראל ובני הנוער שהיו כאן בפרט, הם יהיו אותם שגרירים של התהליך שאנחנו צריכים כחברה לעשות כדי להתמודד עם אותם תופעות שוליים, עם הקיצונים, כדי לאחות את השברים ואת הקרעים. מה מבחינתך יהווה הישג בכנס הזה? שקודם כל אנחנו נזכור את יצחק רבין, האיש, ואת המורשת שלו ואת הדמות שלו, אבל אנחנו גם נזכור את הלקח הגדול של רצח ראש ממשלה במדינת ישראל, ושאנחנו נדע בעיקר איך מכאן, מהכנס הזה, אנחנו יוצאים ומעבירים את המסר למקומות נוספים. ואגב, מהו המרכז הרעיוני בקרן ברל כצנלסון? המרכז הרעיוני בקרן ברל כצנלסון פועל ברוח הרחב של ברל כצנלסון, שהיה אחד המנהיגים החשובים ביותר בציונות, ביישוב העברי ובתנועת העבודה. ואנחנו היום מקיימים פעילות רחבה מאוד, החל ממכינה קדם צבאית על שם ברל כצנלסון, החל מפעילות ובמאבק בגזענות ברשתות החברתיות. יש לנו עלונים שאנחנו מוציאים בבתי כנסת ברוח ציונית, דמוקרטית וחברתית, סמינרים, ימי עיון, קורסים. המטרה שלנו בסוף זה לקדם ערכים ציוניים, סוציאל דמוקרטיים וחברתיים. מה חיבר ביניכם לבין ההסתדרות הציונית העולמית? ציונות ואהבת מדינת ישראל. אתם משתמשים כאן במונח הורשת חלומות. למה אתם מתכוונים? חלומות, קודם כל בשביל להצליח בחיים, בשביל באמת לעשות את אותם שינויים גדולים שאנחנו חולמים עליהם, צריך לחלום. נתחיל בזה שצריך לחלום. זה לא קורה מעצמו, אחרי זה צריך לבוא עם הרבה עבודה, עם הרבה עשייה, עם הרבה עקשנות. אבל זה מתחיל בזה שאנשים חולמים, מציירים לעצמם חזון, מאמינים שהם יכולים לכבוש את העולם, לשנות אותו. ואנחנו רוצים שהדור הצעיר, שבני הנוער שלנו יחלמו, יעזו ויחלמו. תודה, ערן. תודה, ענת.